שלום. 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 מי אתם? אנחנו אופיר ואופרי. אופיר ואופרי. אופרי זה, כן, זה הגימיק שלנו. רקדני בצ'אטה. בצ'אטה זה סגנון לטיני. אתם זוג? כן. אנחנו ידיים. זה לוודא. כמה זמן אתם ביחד? מחר שנה. הם אמרו ביחד. ממש, כן. זה עוד בתקופה שהם אומרים ושעוד מדברים אחד עם השני. משלים אחד לשני את ה... יופי. זה יעבור. השרטים. לאיך כבר? אז רגע, אתם ביחד שנה, אבל כמה זמן אתם רוקדים ביחד? גם שנה. שנה? כן. מהיום שהתחלתם לרקוד, האהבה ניצתה. כן, זה ממש כיף. תראה, אני גם עובד עם אשתי, או עבדתי איתה הרבה פעמים ביחד. היא הייתה חברה שלי לפני כן, ועכשיו היא אשתי. אני מתרגל להגיד את זה. אני יכול להגיד לך שהחיכוכים כאילו שמביאים מהבית, איכשהו ממנפים דווקא את העבודה, אם משתמשים בהם נכון. טוב, בואו תרקדו לנו בצ'אטה. בצ'אטה. בהצלחה. Watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous. If anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies. Binge on all my Twinkies. Grow up in the dark, then I go to sleep. I drink up all my money. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. לכולם להאמין שוב באהבה, זה היה כל כך יפה. אוי, די, נו. כולם נהיו נורא קיצ'ים פה, מה? לנועה מותר לראות דברים כאלה? אסור לה, סגרו לה את העיניים לנועה, אסור לה. נועה, יש לה כזה שלט עם קוד. קוד הורים. היא לא יכולה לראות את הכל. גדול, גדול. פיר ואופרי, קודם כל אני מת על זה שאתם מחזיקים ידיים, זה נורא יפה. תשמעו, זה היה מיוחד בטירוף, זה היה... לרגעים שמח ולרגעים עצוב, וזה היה קלאסי, וזה היה מודרני, וזה היה כל ביחד, ואני, וואו, זה היה ממש יפה. ממש ממש יפה. תודה רבה. תודה. מה שאני נורא אהבתי זה שראיתי פה כימיה בענק. המימיקות שלכם היו במקום, וזה הפך את זה לנורא דרמטי. מדהים, זה היה מדהים. תודה רבה. אני מרגיש שאתם כמו סיפור מהאגדות. אני קיבלתי המון השראה מכם. אני חושב שהאהבה שלכם ניכרת בתוך העבודה שלכם. אתם מרגשים, אתם רומנטיים, אתם יפים, אתם רקדנים מעולים. כל הכבוד. וואו, מדהים, מדהים, תודה רבה. זה יהיה מדהים אם הוא יציע לנישואים. אתה בטוח שהוא יכול לרדת על הברך עם המכנסיים האלה. זה מכנסיים נורא צמודים, אני לא חושב שהוא יכול להציע לה באמת... זה כזה... מציע לך בעמידה, נשמה. נצביע? כן. אוקיי, אני אתחיל ואני אומר לכם חד משמעית כן. תודה רבה. כן, גדול מאוד. עשיתם לי לבבות בעיניים, אז אני אגיד לכם כן. תודה רבה. אחד הדברים שהרבה יוצרים שוכחים לעשות בדרך ללהרשים זה לרגש. ואתם הייתם מרשימים ומרגשים בו זמנית, אני אומר לכם כן. תודה רבה. אמרנו,
אני אמרתי. כל הכבוד. נורא כיף לחגוג שנה של זוגיות. בכן, כן, כן. איזה מתוקים. לא התנשקתם עדיין. ממש. חמודים. וואי, זה היה מלא יפה. איזה מתוקים אתם. כיף שבאתם, בהצלחה. תודה רבה. ערוץ 13